Snack dog. Det är ingen unge, det är en gravid. Nej. Jag ska få bara. Det brukar vara tjock. Sara, titta där, cookie. Hon har fått kajat mig. Jag vill ha. Det är så bra. Det är רק אחד מהם. כן, אני רוצה לצור כסף.
יש אחד שעושה סיבוב והולך. לא, עכשיו עוד מעט יבוא שלנו. בוא כלבלב, רובי. הנה, בואי, בואי. הנה, בואי. איזה חמוד. אין לי. ביי. גר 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 גר. הוא מעלה עדים. Look at the picture. Look at the picture. Look at the picture. How much is done, Tata? The key? Okay. You can't tell this, you can't tell this. מעלה עדים, אתה רואה את ה... כן, נו, מה את רוצה? היא חמה. היא הולכת. הנה רב. לא תנסה לקפוץ פה. הייתה בתוך בוט. מוזר לראות אותה בשלג. אבל היא יודעת שהיא יכולה ליפול שנה? בגלל זה? כן, בטח, היא לא יודעת, היא רק עושה... אבל היא פשוט תיפול, תשבור את העצמות. היא לא תשבור כלום, היא לא תילה. למה אתה מרגיז את דומה מזה? טוב, בסדר. הנה, היא מתקרבת עוד פעם. היא רואה שזה לא עוזר, כי אנחנו לא בורחים. כנראה הדעת שלי לא יכולה לעבור, נכון?